בפתח הדברים, למסור תנחומים ל-12 המשפחות במג'דל שמס ששתלו אתמול את ילדיהם בהתקפה רצחנית של חיזבאללה. שמי צביקה מור, תושב קריית ארבע חברון, נשוי לאפרת, ואנחנו הורים ל8 ילדים. בנינו הבכור איתן, בן 24, חטוף בעזה, זה היום ה-295, ואיננו יודעים כעת את גורלו. איתן היה בצוות האבטחה בנובה, ועד שנחטף בשעות הצהריים, הספיק להציל עשרות אנשים ונשים ממוות לחיים כפשוטו. אנו גאים מאוד בבנינו שבחר לחבוש פצועים ולמלט עשרות אנשים מהתופת, למרות ההזדמנויות הרבות שלו להימלט על נפשו. אני מודה לכם השופטים על זכות הדיבור בהיכל זה ועל ההקשבה לדבריי הכואבים, גם אם אינם ערבים לכם ואפילו כואבים. אני יכול להניח שהכאב שיוסב לכם לא מתקרב בכאוב זה לכאב שלי ושל משפחתי, שאנו מתמודדים בציוד של בן חטוף, פצע שאינו מגליד. אין לי רקע במשפט, אך אני עוקב בדאגה אחר התהליכים שקורים בבית המשפט העליון, במיוחד בעשור האחרון. הוא מגלה פיחות זוחל אך עקבי בשיטת השלטון בישראל, ממש הפיכה משפטית, משטרית. מערכת המשפט של מדינת ישראל ובראשה בית המשפט העליון והפרקליטות לקחו לעצמם חירויות שאין להם מטעם החוק, והחלו להתנכר ללאום היהודי ולמפעל הציוני, ומעל הכל ליכולת של רובו של העם לבטא את ריבונותו באמצעות נבחריו. בית המשפט העליון לקח לעצמו חירות לעסוק במיוחד במדיניות ההגירה, בענייני ביטחון וביחסי דת ומדינה. בכל אלה בית המשפט העליון מכריע בשיטתיות כמעט תמיד בעד המסתננים גונבי הגבול, בעד האויב הערבי ונגד מסורת ישראל. המהפכה החוקתית, פרי יצירתו של נשיא בית המשפט העליון בדימוס אהרון ברק, שבליבה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אינה אלא חוק יסוד כבוד השופט וחירותו. כפי שאתם רואים, אני בדרך לשירות מילואים, ואצטרף היום לחבריי הלוחמים הצנחנים. אני פטור מהמילואים כבר הרבה שנים, אבל אם צריך אני מגיע. אני משאיר בבית אישה ושבעה ילדים ונכד. כולנו מלאי תודעת שליחות ושירות למדינתנו היחידה והאהובה. האם גם בית המשפט חדור בתודעת שירות לעם ישראל, שעבורו ורק עבורו הוקמה המדינה זו? איתן שלנו היה איתנו בבית היום. לו בית המשפט הזה היה דוחה על הסף ומגלגל מכל המדרגות את אותם ארגוני זכויות אדם, כמו יש דין, האגודה לזכויות האזרח, עדאלה, גישה והמוקד להגנת הפרט, שמאז חודש מרץ 2018 מארגנים את צעדות השיבה לעבר הגדר ומחבלים בה. כל העתירות הללו של אויבי מדינת ישראל וחבריהם הבוגדים מבני עמנו נועדו לכרסם ביכולת של ישראל להגן על עצמה. לו בית המשפט הזה היה מאפשר את המובן מאליו והמקובל בכל מדינה דמוקרטית ומתוקנת, לירות בכל מי שמתקרב לגדר הגבול וקל וחומר מי שמחבל בה, בני איתן היה היום בבית ולא מעונה במנהרות החמאס. לעם היהודי שעבורו ורק עבורו הוקמה מדינת ישראל, יש רוב ברור שרוצה את מדינת ישראל מדינה יהודית שיודעת לכבד את זכויות הפרט ובחירותיו, רוצה מלחמת חורמה באויב עד השמדתו וקיום ביטחון מלא לנו ולבני בריתנו. כל אלו מלמדים כי העם והשיטה הדמוקרטית הפכו לגיבנת עבור אלו שרואים עצמם אליטה ויודעים טוב יותר מהעם מה נכון ולמעלה מזה מה טוב עבורו. סוקרטס קרא לזה אוליגרכיה. בתשעת החודשים האחרונים אנו נציגי משפחות החטופים מגיעים לכנסת בידי יום שני ומממשים את זכות הדיבור שניתנה לנו להשמיע את קולנו בוועדות השונות. לאחר התערבותו של בג"ץ בחוק יסוד השפיטה ופסילת ביטול עילת הסבירות, אמרתי לחבריי ממשפחות החטופים שזה בדיוק האות שעלינו להפסיק להגיע לכנסת, לבית הנבחרים, ולהגיע במקום זאת לריבון האמיתי של המדינה, בית המשפט העליון. אתם,
עם בית המשפט. שיצאתם מהדיון שלא ראו לכם לשמוע את המילים שאומר לכם צבי כמור. אתם תתביישו, תתביישו שהאולם ריק, והוא מדבר פה מדם לבו, תתביישו. אם בית המשפט הוא המילה האחרונה במדינה, ואינו נתון לשום ביקורת, אז הוא הריבון במדינה. בשבועות האחרונים ארגונים החפצים בהשמדת המדינה משתמשים בזכות העמידה שבית משפט זה מקנה להם ועותרים לטובת האויב. האם סיימתם לדאוג לבני עמכם? האם מישהו מכם הרים טלפון למישהו ממשפחות החטופים בערב חנוכה, בערב פסח, כדי לאחל חג שמח? לא אכפת לכם מאיתנו. בית המשפט הזה שמשרת את האויב ייסגר או יוחלף. אמן. כל אחד מכם השופטים ישאל את עצמו, לו היו בחירות של העם, לו העם היה בוחר את שופטיו, האם אתם הייתם נבחרים על ידי ראש הממשלה? ודאי שלא. ודאי שלא הייתם נבחרים. אתם בוחרים את עצמכם. וזה בשבילכם הסימן. וזה בשבילכם הסימן, וזה בשבילכם הסימן שאין מקומכם כאן. ואני אסיים בתפילה שאנחנו מתפללים שלוש פעמים ביום כמעט 2,000 שנה. השיבה שופטינו כבראשונה, ויועצינו כבתחילה, ועשר ממנו יגון ואנחה. אמן.